persona vio en la mesa una fruta, kiwi. ¿Qué hizo? Dijo, Baruch HaShem, Elokeinu Melech HaOlam, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הינו קומיו. נאדה, זאת אומרת, הביאו. הינו להמיגו דיחו כסף, שהינו קומיו פורקי דיחו שחיינו. דיחו בין. ג'ונו לגוסטה קיווי. נו לגוסטה ורלו, נו גנו לגוסטה קומר. זאת אומרת, זה ברחב, אבל קומר לא, נו לגוסטה. מה זאת אומרת, אובליגציון לקומר, כל זה נו לגוסטה? אז יהיה דיחו. ‫הסטורי לוטרו, ‫סיו סטד נו לגוסטה קומר לו, ‫נו פודי סיו ברכה, נדה. ‫שהחיינו נו אקסיסטה פרו סטד, ‫שחודדון לסקו, ‫יכול, שולחן ערוך דיסה, ‫בסימן רש כ"ה, ‫הרואה פרי חדש מתחדש משנה לשנה, ‫מברך שהחיינו. ‫אונו דביאו לפרוטה, ‫מברך שהחיינו. ‫דיחו השולחן ערוך, אבל נהגו שלא לברך את שעת אכילה. הקוסטורי זה לא קומר, אסתא, אסתא, לא, לא דיסי לברכה, אסתא לקומר. דיסי המשנה ברורה, בסעיף קטן י"א, למי שאין ליבו שמח בראייתו, רק באכילתו, לכולם מברך רק באכילה. אונו דנו, ורפלוטה לא יתעלג, זאת אומרת, קומר לו, איזה פרסונה, סיאל, איזה פרסונה, כואנדו דיסי לברכה, אין הקומר, קודם קומר לו. וניסיון להוריד את הדיפרנציה, וכלוב, תודוס סלומטה קודם קומר. בינון חכם גרנדה, ידיחו, פרקס קליטו, שמח באכילתו. הוא אומר, לא שמח בראייתו, שמח באכילתו. ושאיזה פרסונה לא שמח באכילתו, נועי שהחיינו. ונירו נוטו חכמים ודיחירו, לא פועל די כיתר שהחיינו. כסי ההפרשות, נועז עשי. השחיינו, שחכמים דחילו נתגל בכלל שחיינו, כסי הדיסה כנועז תאלגרה, נועזות נו קרמוס. סיכסי סיפורו דאדנטרו דאדנטרו, תהנה פה קיטו אלגריה. און חכם, גרנדה, הרב ישיב, דיחו אותו מוטיבו, דיחו, דנוס תמת פה לפרוטה, אל פור לי, פה כאן רבה, דסקו פרוטה סננוס. נו פה לפרוטה מיצמה, אלא פה כאן רבה, דסקו, פרופות הנועד.